סתם להתארגן. בא לי טיפה להתאפר, אז בואו נתחיל. הקליפור שלי כאן שיש את האיפור למעלה, פשוט בגלל המצב הזה אני הפכתי את כל האיפור למטה. אבל שכחתי להגיד, הקרם של ניביה היא מאוד גדולה. אני עוברת לקונסילר של אסנס, אני שמה את מתחת לעיניים, יש לי טעויות. אני נותנת לקונסילר טיפה לשבת, ואז אני לוקחת, שימו לב איך עושים את האף הכי מושלם. את מחזיקה את האף ככה, ואז עושה כאן, כזה סימן, ואז מפה את באה לפה, ואז את באה עושה פס קטן, זה הכי מושלם, יותר עשו. לוקחת את הספוגית שלי, לוקחת טיפה ספרי מקבע, ואני עושה את זה מהר, כי אין לי הרבה זמן, יש לי רק 3 דקות, ואני מתחילה לטשטש הכל. אוקיי, עכשיו גם מטשטשים את הברונזר, סליחה, את הקונטור, ככה בינתיים אני פה. אני עוברת את זה לגבות, תקלטו כאילו את ההבדלים פה, זה אני שמתי. עכשיו נעבור לפה. אני שמה טיפה סטורק, שהוא, אני לא זוכרת, אין לי כוח לקרוא, אני לא זוכרת באיזה חברה הזאת, אבל אני שמה אותו, אם מישהי יכולה להגיד לי, אין לי כוח לקרוא, אני עכשיו שמה נקודות קטנות למה זה פיגמנטי רצח, אבל אני מטשטשת עם ספוגית, כל אלה שאומרות, הספוגית לוקחת את כל הזה, לא בנות, הספוגית שלי לא לוקחת כלום, הספוגית הזאת, מביוטי קר, הספוגית הכי טובה שתראו בחיים שלכם, וצריך יותר חכם. טוב, אם תרצו על ההמלצות, כל מיני דברים זולים, כמעט כל האיפור שלי זה מביוטי קר, כי הם פשוט הכי טובים והכי זולים. עכשיו אני ספציפית משתמשת בגוון הזה, לא רשום גוון. מאוד. זהו. מה רציתי לעשות? ספרי מקבע. מקבע את כל האיפור.